ברוכים הבאים לפודקאסט לב אמיץ, הפודקאסט שבו אני הולך לחשוף את האמת שלי ולשים אותו על השולחן, כדי שתוכלו באמת ללמוד, להחכים ולהעצים את עצמכם, לעבור תהליכים, משני חיים ואשכרה להתקדם קדימה ולא להישאר תקועים במקום. אחד מהדברים שלב אמיץ עושה זה להיפגע, להישרט, לחוב ואשכרה לסלוח, לפתוח את הלב חזרה ולהסכים לחוות עוד חוויות, ולהבין שמה שבאנו לעשות פה בעולם זה בסך הכל לחוות עוד חוויות ועוד חוויה, לתקן את הנשמה שלנו, להגיע לתיקון אמיתי, להחכים, לגדול, ללמוד שיעורים ולא להישאר תקועים במקום. כי בעצם כשהלב שלנו סגור ואטום, אנחנו לא באמת יכולים לקלוט ולהבין מה קורה סביבנו, ללמוד ולהחכים ולהתקדם, כי זאת כל המטרה שלנו. זאת המטרה שבאנו לעשות פה בעולם. לא באנו להישאר פה במקום, באנו להתפתח, לגדול, לעשות דברים גדולים. אז איך אנחנו יכולים להתקדם בחיים אם אנחנו לא סולחים? ובטח תגידו לי, יוכי, איך אני יכולה לסלוח? איך אני יכולה לסלוח? הבן אדם פגע בי, שרט אותי, צלק לי את הנשמה. איך אני יכולה לסלוח? תגידי, את רצינית? הבן אדם הזה, לכל החיים מגיע לו 1, 2, 3. ואת האמת, עם כל הכנות, אני דמיינתי לאנשים שעשו לי רע בחיים, דמיינתי איך אני קוצצת אותם בקציצה, ואיך אני שוברת להם את העצמות, ואיך אני תולה שלטים בכל העיר, ואני אומרת לכולם מי הבן אדם הזה ומה הוא. כי זה לא הגיוני לסלוח. זה לא הגיוני לסלוח. אתם חייבים להבין שלסלוח זה על אנושי חד משמעית. לסלוח זו מעלה אלוהית. לסלוח זה לא משהו שהילד או הילדה קטנה יכולים להבין, כי הוא פגע בי, הוא שרט אותי, הוא צלק אותי. המוח גם לא יכול להבין. אבל אם אנחנו עולים עוד רמה, ואומרים, אוקיי, אני רוצה לסלוח, כי אני רוצה פאקינג לשחרר את זה מעצמי. אני רוצה אשכרה לקחת את השק הכבד הזה ממני, ולהעיף אותו ממני. בא לי להתקדם, בא לי לצעוד קדימה, לא בא לי לקום כל יום עם משקל כבד על הכתפיים. למה? זאת אומרת, שאני מבינה שאני רוצה לסלוח בשביל עצמי, כדי שיהיה לי יותר קל בחיים, כדי לא לסחוב איתי כל יום עוד שק כבד, אני פשוט אומרת, אוקיי, זה האינטרס שלי, זה הרצון שלי, יאללה ביי. מה אפשר לעשות כדי לסלוח? מה התהליך? יאללה, רק תני לי את זה. וזה בדיוק מה שקרה לי. אני סלחתי, כי אשכרה רציתי להוציא ממני אבן, צלקת, כאב מטורף, שלא יכולתי יותר לשאת. ואת האמת, כשהמטפלת שלי אמרה לי שאני חייבת לסלוח לאבא שלי שהתעלל בי מינית, אמרתי לה, תגידי מה, את משוגעת? מבחינתי אין לי אבא, מחקתי אותו. זהו, הוא לא קיים, לא נמצא, אין דבר כזה אבא, לא יודעת מה זה אבא. בטח אתם שואלים את עצמכם, איך זה הגיוני, יוכי? איך את מבקשת ממני לסלוח לבן אדם שכל כך פגע בי, צלק לי את הנשמה, עשה לי כל כך הרבה כאב? מה, שאני אסלח לו? לא מגיע לו. מגיע לו את כל הרוע בעולם, מגיע לו שיכחד מפה, מגיע לו איסורים, מגיע לו ענערף. אני דמיינתי את כל הדברים הכי קשים שאני יכולה אי פעם לעשות לבן אדם הזה, למרות שלא עשיתי כלום, כן? אבל במוח שלי רץ סרטים של סרטי אימה שאני עושה לבן אדם. תבינו בעצם שאתם סוחבים ונשארים בכאב ובאמונה הזאת, שוואי, העולם מגעיל ופגעו בי ועשו לי וכזה, אז אתם פשוט מושכים מהתדר הזה עוד ועוד. עכשיו תגידו לי אתם, האם בא לכם באמת להמשיך לסבול? האם בא לכם להמשיך למשוך מהתדר הזה עוד ועוד ולהמשיך לחור? או שפשוט בא לכם להעיף את השק הזה ולהגיד די, לעזאזל, נמאס לי מהשיעורים האלה, בא לי להתקדם, בא לי לחוות אור, אושר, כיף, שמחה, לא בא לי יותר מכל הדבר הזה. וכשהבנתי שזהו, נמאס לי, אמרתי, אין, אני עושה שינוי. לסלוח באמת זו מעלה אלוהית, ואני יכולה להגיד לכם שזה דורש המון אומץ, המון כוח. וכשאני התגייסתי לתהליך הזה, אני אשכרה גייסתי את כל הכוחות שיש לי, את כל הכוחות שאין לי, ופשוט קפצתי למים. אחד מהתרגילים שהמטפלת שלי נתנה לי, היא אמרה לי ככה, יוכי, תדמייני שאת מלאך. תדמייני שאת פה רק לכמה שעות, ואת רוצה לתת מתנה לאבא שלך. את רוצה לגרום לו להבין עד כמה נזק הוא עשה. את רוצה לגרום לו אולי להתחרט, אולי לעשות תשובה, אולי לחזור בעצמו, אולי משהו, לזעזע את העולם שלו. והיא אמרה לי, תרשמי מכתב ותשפחי כל מה שבא לך. בין אם זה יש לך משהו להגיד ולפרוק, בין אם זה משהו שאת רוצה שהוא יבין, ופשוט
תעשי את זה. את האמת שבאותו זמן לא הבנתי בכלל מה היא רוצה מהחיים שלי. מה הזויה הזאת רוצה ממני? מה, אני מלאך, אני לא רוצה לתת לו שום מתנה, אני לא מבינה כלום, אבל אני עושה פשוט מה שאומרים לי לעשות, כי בא לי לצאת מהמקום הזה, בא לי להירפא. והיום, אחרי שלמדתי כל כך הרבה כלים של טיפול בטראומה ואימון, אני מבינה שזה אחד התרגילים שאשכרה הצילו אותי ופתחו לי עולם שלם. וואו. מה אתם אומרים, שאני אקריא לכם את המכתב? את האמת וואו, זה קשוח. הדפסתי אותו כי אמרתי לעצמי, כן, בא לי להקריא לכם. בא לי להקריא לכם כי אני בטוחה שהמכתב הזה, וואו, מה זה מציף בי. אתם יודעים, את המכתב הזה, אפילו לא הייתי מסוגלת לתת לו בידיים, תבינו, אני לא יכולתי להסתכל על אבא שלי. בחייתי אמרתי לכם, מחקתי אותו. ואפילו לא יכולתי להתקרב לעיר שהם גרים, שההורים שלי גרים, כאילו. אגב, היום ההורים שלי מתגרשים, אבל אז הם היו ביחד, אפילו יכולתי להתקרב לשם. ואני זוכרת שהבאתי את המכתב לחברה הכי טובה שלי, אמרתי לה, לכי תדפקי בבית של ההורים שלי, ותני לאבא שלי את המכתב. וואו, אני נחנקת. אבל הנה, רשום פה צילום מקור. בעצם זה הצילום, הקופי שצילמתי, המכתב המקורי האמיתי, בכתב יד שלי הבאתי לו. אין לי מושג מה הוא עושה איתו. יש סיכוי שהוא פשוט... את האמת שכן, אני נזכרת ששאלתי את אח שלי הקטן, מה אבא שלי עשה עם המכתב הזה? הוא אמר לי שהוא הלך לצד, קרא את המכתב, כי הוא קרא, הסתכל מה רשום, ואז קרא אותו לחתיכות וזרק אותו לפח. ואני זוכרת שכשסיפרתי את זה למטפלת שלי, אמרה לי, יוכי, את לא זוכרת מה המטרה? המטרה זה את, ולא אכפת לך באמת מה הוא עושה. עשיתי את זה בשביל עצמך, את עסוקה בהתפתחות שלך, בהתקדמות שלך, ולא שום דבר מעבר. טוב, נראה לי שפשוט נשאר לי להקריא לכם את המכתב. זה מכתב שרשמתי ב-14/1/2020, לפני כמעט 5 שנים. וואלה. איזה ילדה אמיצה הייתי. איזה ילדה מטורפת. את האמת שאם הייתי רושמת היום את המכתב הזה, הייתי רושמת קצת אחרת, כן? אבל בסדר, אני אקריא לכם את המכתב איכשהו, ואני בטוחה שזה ייתן לכם אומץ וכוח להתחיל בריפוי, לבוא לתהליך. גם אם זה לא מחר שתרשמו כזה מכתב למי שפגע בכם, אבל להתחיל לצעוד בדרך, כי בסופו של דבר אתם רוצים להתנקות, אתם רוצים להיות שלמים עם עצמכם, להיות שלבים מבפנים, להרגיש טוב, להרגיש וואו, שטוב לכם, שכיף לכם, שהחיים מחייכים לכם ולא ההפך. טוב. פעם הייתי אמיצה והיום אני הרבה יותר אמיצה, ואני אשכרה נכנסת לזה, אני קוראת לכם את המכתב, אוקיי. קשור. שלום אבא. וואו, כל כך קשה לי לרשום את המילה אבא. שנים שלא קראתי או רשמתי את השם הזה. כבר שנים שמחקתי את המילה הזאת מהלקסיקון שלי, כי מבחינתי מחקתי אותך לנצח. היום, אחרי תהליך שאני עוברת עם עצמי, אני רושמת לך את המכתב הזה עם דמעות בעיניים. את האמת להגיד לכם, ירד לי כל כך הרבה דמעות במכתב, רק בלרשום את המילה אבא. אני זוכרת וואי, איזה שינוי מטורף עברתי. עכשיו אני קולטת שאני אומרת את המילה אבא אהלן. מצחיק. מטורף, עד כמה אפשר להשתנות. כי אני זוכרת שכשרשמתי את המכתב הזה, בשורה הראשונה ירדו לי דמעות והייתי חייבת להחליף דף, כי הדיון נמחק. אז היום, אחרי תהליך שאני עוברת עם עצמי, אני רושמת לך את המכתב הזה עם דמעות בעיניים וכאב בכל הגוף. צמרמורת עוברת בי. שנים שסחבתי כאב ואשמה שהיא לא שלי,
שנים שהדחקתי את כל הרגשות שלי ונכנסתי לתוך עצמי, בלי לפתור שום דבר. בלי לדבר עם אף אחד על המקרה הזה. קשה לי. מאיפה אני מתחילה בכלל? כילדה שסומכת על אבא שלה, ילדה תמימה, רגישה, עם מוח שמבין הכל, חטפה אלם, שיתוק, בעקבות המעשה הנורא שעשית. כל כך רציתי שכל הסיוט הזה ייגמר, כל כך מבולבלת וקרובה, ובנוסף להכל, אשכרה פצעת אותי באור יום, בעיניים פקוחות, בלי טיפת בושה. אני לא יכולה אפילו לתאר במילים את העוול שעשית לי. מילדה פורחת ושמחה הפכת אותי לילדה מסכנה שמנסה להירדם, שמנסה להמשיך בחייה בלי נזקים, שמנסה לשרוד ולא להשתגע. קיבלתי קפה רצינית ממך. קפה שקשה מאוד לתאר אותה ולהוריד אותה לכתב. קפה בלתי מוסברת וניתנת להבנה. וכל זה בלי שיזיק לך או שיעשה לך משהו רע. כלום. הייתי ילדה הכי טובה שיש. אני כועסת. כואב לי מאוד שחוויתי דבר כזה נורא. איפה ראינו דבר כזה בהיסטוריה? איפה זה מקובל דבר כזה? וגם זה לא נגמר פה. בחיים גם לא ניסית לרפות את הנזק. ההפך, בעטת בי, החוצה, קיללת, הרבצת, זרקת אותי, ולא רצית לשמוע ממני. ככה שנים מסתובבת עם צעים ומדממת, בלי סוף, בלי טיפת עזרה, בלי תמיכה, בלי הכוונה, בלי הקשבה. אתה יודע שכל פעם כשהייתי רואה דמות מבוגרת, בערך בגיל שלך, עברו בי צמרמורות ופחד. אולי יקרה לי משהו. כל פעם שאני שומעת או רואה משהו שהוא קצת לא במקום, שוב אני מתפרקת, בוכה, צורחת, קופאת במקום ולא מבינה מה יהיה הסוף, איך זה ייגמר, כל הסיוט הזה. אני סוחבת את הרוע הזה שנים, הזיכרונות, הסיוטים, הפחדים. השתניתי, נשרדתי, נפצעתי, התפוצצתי, ואז ברחתי לצרפת, ותירצתי לכולם שלא היה לי טוב בבית ספר. את האמת שלא היה לי טוב בשום מקום. גם לא עם עצמי. אבל יותר טוב, רחוק מכל זה קרוב. וככה במשך שנים, אני מושכת לעצמי עוד פעם ועוד פעם, רק סיטואציות דומות, של מיליוני סוגים של אלימות, מכל הסוגים, בין אם זה פיזית, נפשית ורוחנית. את האמת שגם טראומה לדת חטפתי. אתה כדמות דתית עשית בדיוק ההפך מה שרשום בתורה, וכילדה הצטיירו לי כל הדתיים כאנשים רעים, ולאט לאט התחלתי לשנוא את הדת ולמרוד בכל מה שקשור אליה. איך אפשר לעשות דבר כזה לילדה? ועוד לילדה שלך? איפה הלב? אני בחיים לא אוכל להבין. את האמת שהדבר היחיד שהחזיק אותי על הרגליים זה שהבנתי שהכל מהבורא. אם הוא שלח לי את האתגר הזה, זאת אומרת שיש לי את הכוח ואני יכולה להתגבר על זה. אני יכולה, כי אם לא, הוא לא היה שלח לי בחיים. אתם חייבים להבין שאם לא הייתם יכולים להתגבר על מכשול מסוים, בחיים זה לא היה מגיע לכם. אלוהים לא היה נותן לכם משקולת שאתם לא יכולים להרים. וזה הבנתי. וזה מה שגרם לי להשאיר את זה מאחוריי, לקחת רק את השיעורים הטובים, לקחת את החוזק, את העוצמה, את כל הדברים הטובים שהדבר הזה, שהסיפור הזה הזוועתי נתן לי, וככה להתקדם. ואגב, לכן גם לא נקמתי בך, לא שרפתי לך את הבית, ולא שמתי שלטים בכל העיר שיבינו ויכירו מי אתה, ועוד מיליוני תוכניות ששום דבר לא יצא לפועל. בסופו של דבר אני מייצרת שרירים, ואני מתחזקת מיום ליום בעקבות הסיפור הזה. פרקתי את התיק הכבד הזה ממני, ואני נותנת לבורא לסדר את העולם כפי שהוא יודע, כפי שהוא רוצה, כי הוא יודע הכי טוב בעולם. ומתוך המקום הזה אני בוחרת לנקות את הלב שלי ולסלוח, לשכוח את כל מה שקרה. אני
וואו, איזה מכתב. את האמת, שאם הייתי צריכה היום לרשום את המכתב הזה, הייתי מבטא הרבה יותר. הייתי רושמת הרבה יותר, וזה רק אומר לי עד כמה חסומה הייתי אז פעם, לעומת מה שאני היום, כי היום הייתי פורקת הרבה יותר. אחד הכלים הכי חזקים זה פאקינג להוציא מעצמכם את כל הרעל. זה יכול להיות בזה שאתם מדברים עם חבר או חברה, זה יכול להיות בזה שאתם אשכרה לוקחים דוות ורושמים כל מה שאתם חושבים, כל מה שאתם כועסים, כל מה שמגעיל, כל מה שנמאס לכם לסחוב, כל מה שבא לכם לבטא. והרמה היותר גבוהה זה אשכרה לבוא לבן אדם שפגע בכם, שעשה לכם רע, להגיד להם הכי דוגרי, עשית לי, פגעת בי. זה כואב. אגב, במהלך השנים, זה לא היה רק במכתב. אני אשכרה ישבתי מול אבא שלי, ואמרתי לו כל מה שכואב לי, כל מה שהוא עשה לי. כי זה עוד רמה, לבוא ולעמוד מול הפרצוף של מישהו שפגע בי הכי קשה, של מישהו שאנס לי את החיים, את הנשמה, את הגוף, את הכל, ולהגיד לו, שומע? עשית לי 1, 2, 3. לא בא לי לסחוב את זה עליי יותר. בא לי לסלוח, למחוק את זה. ועכשיו אני מקלפת עוד קליפה, שאני אשכרה עומדת פה מולכם, ואני מספרת את הסיפור שלי. וואו, מי היה מאמין בכלל? יש לי חברה אחת שיודעת מהסיפור הזה. ואז לאט לאט אחרי שאמרתי למטפלת שלי, אז הבנתי, אוקיי, בואו נשתף, בואו נדבר על זה עוד. לא רק המטפלת. ואז סיפרתי לעוד אנשים קרובים, ועוד אנשים קרובים. ועכשיו אני גם אשכרה חושפת את זה מול. לא יודעת כמה אנשים שומעים את הפודקאסט, אבל כן. אני רוצה לשחרר ולהירפא עד הסוף. ובעיקר לתת לכם כוח ולגרום לכם להבין שזה אפשר לעבור תהליכים מטורפים. השאלה אם אתם רוצים, השאלה אם אתם אומרים לעצמכם, זהו, נמאס לי במקום הזה, אני רוצה לעשות צעד אחד קדימה. אני רוצה לקפוץ למים עמוקים, ואני סומך על עצמי, אני סומכת על עצמי, שאני אוכל לשחות שם, שאני אדע מה הדרך. ואם אני לא יודעת מה הדרך, אז אני אלך למטפלת. אני אלך למישהי או למישהו שאני מתחברת אליו. שאני יודעת שהוא יכול לעזור לי. ואם אחד לא עזר לי והלכתי כבר למטפל, אז אני אלך לעוד מטפל ועוד מטפל ועוד מטפל ועוד מטפלת עד שאני אפתור את הדבר הזה. מה נראה לכם? הלכתי רק למטפלת אחת? שלחתי רק למטפל אחד? מה נראה לכם שזה צחוק? אני מכירה אנשים שעברו את מה שעברתי, או שהם התאבדו, או שעד היום ממשיכים להתעלל בהם, והם ממשיכים להישרט מהסריטות שלהם, והם ממשיכים לראות את העולם כדבר כל כך רע וכל כך חשוך וכל כך זוועה, או שהם נדבקו לערבים או שהם בבית חולים. אני יכלתי להיות שם, את האמת שלא הייתי רחוקה בכלל. הייתי רחוקה כי אין סיכוי. אמרתי לכם, בחרתי לחיות. בחרתי לחיות פה ולהירפא ולהתמודד. והנה אתם רואים דוגמה חיה שמתמודדת והתמודדה עם הדברים הכי קשים לה בעולם. והיא חיה והיא נושמת וכיף לה וטוב לה והיא מגשימה את עצמה. ונכון, יש גם את הרגעים האלה שאני קמה וכל היום שלי מבולבל וכן, יש גם את הימים האלה שלוקח לי זמן לאסוף את עצמי. אבל אני אוספת את עצמי, ואני עומדת על הרגליים, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום. והיום, אני אפילו במקום שאני אשכרה עוזרת לאנשים. אני עוזרת לאנשים בנקודות הכי כואבות שלהם, בטראומות שהם, מי חושב בכלל שאפשר לפתור דבר כזה? מי מדמיין בכלל? לא. רוב האנשים, את האמת, בורחים מהמקום הזה. אבל היום, לאנשים שרוצים,
ומסוגלים ואומרים לעצמם, אני חזקה, אני חזק מספיק. אלה אנשים שבאים אליי בתהליך, ואלה אנשים שאני רוצה אותם איתי. אנשים שלא רואים בעיניים, שנמאס להם כבר, שהם לא יודעים איך, אבל הם יעשו כל מה שהתהליך נדרש. הם יודעים שהגיע הזמן שלהם, הגיע הזמן שלהם לשינוי, והגיע הזמן אשכרה לחיות באושר, לשמוח, ליהנות, לצחוק מהחיים, לראות את החיים כיפים, כברודים. כי החיים הם באמת כאלה. לא באנו לסבול, לא באנו לכאן כדי להיות ממורמרים כל היום. הגענו לכאן כדי להגשים את עצמנו, כדי לאהוב, כדי לסלוח, כדי להתקדם. את האמת שתוך כדי שאני מכירה לכם את המכתב וככה מקליטה את הפרק, אני אומרת לעצמי, יוכי, איך זה הגיוני שאת ככה מתבטאת כל כך בסבבה? זאת אומרת, את לא מתחילה לבכות, לצורח. את האמת שחשבתי שיהיה לי קשוח להקליט את הפרק הזה. כי פעם הייתי נחנקת, לא הייתי יכולה באמת לדבר את הסיפור, בקושי לרשום את זה ולהתבטא במכתב לא יכלתי. ואני מבינה שאמרתי שינוי מטורף, אמרתי שינוי כי פשוט הבנתי שאני חייבת לקחת אחריות. פעם, כל דבר שלא הצלחתי, שלא עשיתי טוב, שראיתי שיש לי פגם או מום וכל מיני דברים כאלה, הייתי משתמשת בקלף הזה. אבא שלי פגע בי מינית, הוא התעלל בי, יש לי זכות, אני יכולה. זה בסדר שאני לא מצליחה פה, זה בסדר שאני... ואני שומעת אגב דברים כאלה. אני שומעת בנות, היום שמגיעות לכל מיני סיטואציות, וישר מוציאות את הקלף הזה, לא, הלב שלי סגור, חסום, נעול, אני לא יכולה להכניס לאף אחד בלב שלי, ואני לא יכולה לסמוך אף אחד, כי אבא שלי פגע בי, או בן דוד שלי, או אנסו אותי, או... וחס וחלילה אני לא מזלזלת. אני באה ממקום שאני אומרת לכם, יש או להשתמש בקלף הזה כתירוץ טוב, ולהמשיך ככה בחיים, ולהיכשל, ולא להצליח, ולא להצליח לפתוח את הלב, ולא להצליח בעבודה, ולא להצליח פה, ולא להצליח שם, או שיש השכרה לקפוץ למים העמוקים, ולהגיד די, זהו, סטופ. אני רוצה לעשות שינוי. ואת האמת, אנשים כאלה, אנשים שרוצים לעשות שינוי אמיתי, שאומרים זהו, נמאס לי, אין לי מושג איך, אני לא יודעת מה, אני לא יודעת כמה, אני לא יודעת למה, אין לי מושג מה אני אעשה. את מדברת איתי שאת רושמת מכתבי סליחה, אני לא שם בכלל, בשום צורה, אין סיכוי שאני אעשה דבר כזה בעולם, אבל אני רוצה להתמסר לתהליך. בא לי לעבור שינוי, איתכם בא לי לעבוד, איתך בא לי לעבוד, כן, איתך, שאת שומעת אותי עכשיו, שנמאס לך מהמקום הזה. גם אם את לא מאמינה שאת יכולה בכלל. אני לא האמנתי. אני אמרתי למטפלת שלי, תגידי אם את משוגעת. אני מחקתי את המילה הזאת, אבא. אין לי מושג מי זה אבא. לא רוצה לראות אותו, לא רוצה לשמוע עליו. מבחינתי הוא לא קיים יותר. ואז היא אמרה לי, את צריכה לסלוח בשביל עצמך, יפה שלי. לא בשביל אף אחד אחר. כדי שאת תוכלי להתקדם בחיים שלך. ותראו איפה אני נמצאת היום. אז תזכרו, אתם פועלים בשבילכם, כדי שלכם יהיה יותר טוב, כדי שלכם יהיה יותר קל בחיים, כדי שתוכלו אשכרה להרגיש שמחה, אושר, שלווה פנימית אמיתית, ושהחיים יחייכו לכם. אני פה כדי לעזור לך, אני פה כדי לעזור לך, כדי לצאת מהמקום החשוך, הנמוך הזה, הכואב הזה. אני פה כדי להוציא אתכם לאור, לשמחה, לכיף, לשלווה פנימית אמיתית, ולהגשים כל חלום שאתם רק רוצים. ותאמינו לי, הכל אפשרי. הכל פאקינג אפשרי. גם אם אתם בטוחים שאין לכם שום סיכוי, אני אומרת לכם, ואני דוגמה חיה ונושמת ובועטת לזה שזה אפשרי. אז תודה שהקשבתם לעוד פרק בפודקאסט שלי. תודה שאתם חזקים, תודה שאתם אמיצים, תודה שאתם מוכנים לעבור תהליך, לעבור שינוי. תודה שאתם לא מוותרים לעצמכם. תודה שצפיתם בעוד פרק. תודה שאתם מסכימים לעצמכם להירפא, להשתפר, להתקדם בחיים ולא להישאר תקועים במקום. תודה שאתם חזקים וגיבורים. אני מאמינה בכם ואני יודעת שמגיע לכם לחוות את כל הטוב שבעולם.
אני אשמח מאוד אם תוכלו לשתף את הפרק הזה עם עוד חברים, משפחה, אנשים שהם קרובים אליכם, שאולי משפט אחד ככה יכול לשנות להם הרבה, או אפילו קצת. אני אשמח שתרשמו לי כל תגובה, כל דבר שיש לכם להגיד, איך הפרק עזר לכם, אם הוא עזר לכם, מה בא לכם עוד לשמוע, אם יש לכם שאלות עליי, על הפרק, על עצמכם, כל דבר כזה או אחר, אני אשמח לשמוע בתגובות או בפרטי, או פה מתחת לסרטון, ונתראה בפרק הבא.